זה נראה לך הגיוני, זה נראה לך נורמלי, שעמותה מעבירה כסף לרוצחי ילדים? הרי אתה כל הזמן בא ומציג את מנסור הפוצי מוצי, את מנסור שהוא שונה מהמשותפת, שונה מכל האנשים. זה נראה לך נורמלי שכשמעבירים כסף לרוצחי ילדים, לרוצחי ילדים, זה נורמלי? איתמר, אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. אם אתה מוכיח ששקל אחד הגיע לארגון טרור, לאיש טרור, אין שם עדות. תראה, אתה מתחמק, ואני, אתה יודע, לא נותן שיערבבו אותי בקלות. אני שואל אותך, יש כאן מטרות העמותה. העמותה אומרת את זה. לא אני, לא איתמר בן גביר, לא בצלאל סמוטריץ', לא הציונות הדתית. העמותה אומרת את זה. פעילות בענייני צדקה וגמילות חסדים ברוח דת האסלאם ולפי מצוותיה, כולל דאגה לענייניהם ומילוי מחסורם של יתומים, בסדר, אלמנות, בסדר, אסירים ומשפחותיהם. מי אותם אסירים? תסתכל בעיניים לציבור בישראל ותגיד לי מי אותם אסירים. לא רוצחי יהודים, לא כאלה שזרקו בקבוקי תבערה, לא כאלה שפגעו בחיילי צה"ל, לא כאלה שרצחו תינוקות. לא, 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 לא. כן, אסירים של הוצאה לפועל. בוא נבדוק. שאין היום. בוא נבדוק את זה. בוא נבדוק את זה. תפסיק להונות את הציבור. כשמדברים על שהידים, מי אותם שהידים? מי אותם שהידים? אתה מבין מה זה השהידים? הבעיה שלך, שאתה לא מבין מה זה שהיד לפי דת האסלאם. מי זה שהיד? אתה מדבר על במבצע צוק איתן, 800 נשים וילדים, זה לא שהידים? מנסור עבאס, ערבי שבא להתפוצץ בפיגוע, הוא שהיד או לא שהיד? אז תקשיב לי. תגיד שהוא לא שהיד. תגיד, אני רוצה שתגיד שהוא לא שהיד. אני רוצה לתת, תגני אותו. אני רוצה לתת לך תשובה. כן. תחזור משנת 96, אחרי שהתחילו כל הפיגועים. ותחזור לעמדות שהציג שייח' עבדאללה נמר דרוויש, מייסד התנועה האסלאמית וראש התנועה האסלאמית. ותעקוב אחר זה, אחרי כל הקו שלנו כתנועה אסלאמית, אני מכיר את הקו שלכם כתנועה אסלאמית, אני מכיר את כל השיטה ואת כל הרצון, חרב אל דאר וחרב אל סייף, לבוא בהתחלה ולהתחבב על האנשים. אנחנו לא מדברים על כוונות. אנחנו לא מדברים על כוונות. אנחנו מדברים על המציאות. בוא נגיד את הכוונות האמיתיות שלכם. הכוונות האמיתיות שלכם זה להתחבב. ולמצוא חן, הנה אולי יהיו כמה תמימים שיקבלו את מה שאתם אומרים. ובסופו של דבר, אתם אומרים את זה גם, לעשות כאן ג'יהאד. וכשאתה אומר לי שהידים, אני שואל אותך שאלה, תגיד לי אתה, שמי שרצח תינוקת הוא לא שהיד. תגיד לי אתה, שמי שרצח יהודי הוא לא שהיד. תמר. אתה מגנה את מי שרוצח חיילי צה"ל? אני... אתה מגנה מי שרוצח מתיישבים? תמר, תמר. תחזור להתבטאויות שלי ולעמדות שלנו. אני הייתי בעימות איתך. הייתי בעימות איתך, אמרתי לך, תגנה רצח של חיילי צה"ל. תגנה פגיעה של חיילי צה"ל, אתה לא מסוגל לעשות את זה. אני נתתי לך תשובה, אבל אתה לא נתת את התשובה. אפילו המנחה, דובי גילר, אמר לך, תגנה. עכשיו, תגנה. איתמר. אתה מגנה רצח של חיילי צה"ל? איתמר, תקשיב. אתה מגנה את כל אלה בהר הבית שזרקו בקבוקי תבערה על שוטרים? אני שואל אותך, בוא תענה לי. בוא תהיה גבר, תענה. אתה לא מאפשר לי להשלים. אני מאפשר. אנחנו כרע"מ מקדמים חזון של שלום, ביטחון, שותפות וסובלנות בין יהודים לערבים. אבל אתה מדבר בסיסמאות ועלנה? לא, לא סיסמאות. אני אגיד לך, אני שאלתי אותך שאלה מפורשת. מה עשינו היום? מישהו בהר הבית שזורק בקבוק תבערה על שוטר, אתה מגנה אותו? איתמר, תקשיב לי. אתה זוכר את האירועים בהר הבית וכל מה שהיה בתוך המסגד, מסגד אל-אקצא? זוכר, בטח שזוכר. איזה תפקיד איתמר שיחק שם והלהיט את הרוחות? ומה עשה מנסור עבאס? אני הלכתי למסגד בלוד ולבית הכנסת בלוד. תראה כמה אתה מתחמק. והרגעתי את הרוחות. תראה כמה אתה מתחמק. וקראתי לאזרחים. תראה כמה אתה מתחמק. אני שאלתי אותך שאלה פשוטה, מנסור. שאלתי אותך שאלה פשוטה. האם אתה מגנה מי שזרק אבנים בתוך הר הבית על שוטרים וחיילים? תגיד. איתמר,
שוב, אני נותן לך תשובה מי אני. אתה מתחמק, ואתה יודע מה, אתה מערבב את כולם כאן. לא. אתה מערבב את... לא, הרבבת, אני כבר לא יודע, אני לא חושב שבנט אדם חכם, הילד שקט חכמה, לפיד, הם מבינים מה אתה עושה, הם רוצים את השלטון. אבל אותי לא תערבב. אני לא רוצה שלטון בכל מחיר. אני רוצה להגן על החיילים שלי, על השוטרים שלי, על העם שלי, על המדינה שלי. ואתה, חוץ מהפוצי מוצי, שלום, אני שיחקתי תפקיד חשוב, אני הלכתי לבית כנסת, שאלתי אותך שאלה. אתה מגנה זה שזרקו אבנים ובקבוקי תבערה על חיילים בהר הבית? כן או לא? אתה מתמצת את התמונה לפי נקודת ראותך. הבנתי.